שלום, היום אנחנו מארחים את יערה גלבוע. יערה היא חלק מאומנים ששייכים למיזם מודרן ארט ישראל, ויערה ציירת מוכשרת, בוגרת בצלאל, סיימה את לימודיה לא מזמן. יערה, שלום. שלום. יערה, יש לנו, רציתי לדעת קודם כל על, על היצירה שלך, שאתם יכולים לראות בגלריה שלה שמוקדשת ליערה. מה את יכולה לספר לנו, מאיפה ההשראה שלך, איך הגעת למופשט? עשיתי דרך ארוכה, אמרת להגיע למופשט. כן, זה דורש הרבה חופש ודי להתעלם ממישהו מסביבך פחות או יותר. ההשראה שלי באה בעיקר מטבע, לא טבע חומרי, אלא כמו איזשהו אימג' שיש לי של צבעוניות מסוימת שמאוד מושכת אותי. בדרך כלל אני מתחילה מאיזשהו אימג' שתופס לי את העיניים רק בגלל הצבע. האמנות שלי היום מתעסקת בחומר, במשהו מאוד פחות אימג', פחות דימוי, יותר משהו חומרי, מין זירה שלי עם הציור, חוויה אישית, שבסופו של דבר יוצא ציור. הציורים הריאליסטיים שלך, הגיא שם מפורסמת, המדהימה, גם בממדים שלה וגם בטכניקה. האם את תחזרי לציור הפיגורטיבי יותר? או... כי נראה לי שמשכת מהגיא שם, מהריקוד שממנו מושפרצים כל מיני צבעים, את הצבעים האלה לקחת ופיתחת למופשט. איך את, זה מין מעגל שיסגר, או איך את מתארת את זה? אני כן רואה את עצמי מציירת פיגורה, כי גיליתי שציירתי את הגיא שבגלל הגודל שלה, אני חושבת שמאוד משחקים על, יש משחק כזה של מופשט בתוך הציור עצמו. כל חלק בגיא שהוא מופשט בפני עצמו. כי מאוד קשה לצייר דימוי כזה גדול. שאלה יותר אישית, אבל אני חושב שהיא חשובה לכל מי שרואה את הווידאו. איך הגעת למקום הזה של היצירה היום? אם אנחנו חושבים על החינוך שקיבלת מההורים שלך והמקום שבאת מהרקע המשפחתי, איך הרקע הזה, התרבות שקיבלת, הביאה אותך למקום היום? מאוד מעניין. שאלה לא קלה, אבל אנשים... אבל היא שאלה מעניינת. יש לך איזה שאלה... שהיא חשיבה? אני חושבת שבבית שלי מאוד לימדו אותנו שני דברים עיקריים. מאוד לא להסתכל על אחרים ולהשוות את עצמנו. אבא שלי שנה שעשינו השוואות. למה חברה שלי יכולה ואני לא? אז זה דווקא משהו שמאוד מייחד. והם לימדו אותנו לא לוותר. משהו קשה, משהו... לא לוותר, אלא אם כן זה הרצון שלך לוותר. אבל כל אתה רוצה משהו, תקבל אותו. אוקיי, שאלה יותר, תשובה טובה. אנחנו במיזם כמובן מקדמים את האומנות הישראלית העכשווית מחוץ לגבולות המדינה, וזאת המטרה העיקרית. את חושבת שהאומנות הישראלית העכשווית היום היא מיוחדת באיזשהו מובן, או שהיא מתמזגת עם האומנות העכשווית בחו"ל? יש לך איזושהי תחושה לגבי הנושא הזה? אני חושבת שבכלל אומנות ישראלית, כשהעולם מסתכל עליה, בכלל כמדינת ישראל מסתכלים על זה, וזווית מאוד מיוחדת ומאוד קשורה להמון דברים. מאוד קשה לנתק משהו מתוך ישראל. בלי ההקשר הפועל הסוציו-פוליטי. כן, בדיוק. מאוד קשה. נגיד, אתה לוקח אומנות ממקום אחר, ואין בעיה לנתק את זה מכל מה שקורה במדינה. אצלנו זה תמיד קשור.
ואת חושבת שהיית רוצה כן, כן שבעתיד זה, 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 זה יהיה נוטרל, זאת אומרת, מהקונטקסט? אני חושבת שהרבה אומנים מנטרלים את זה. פשוט הנקודת מבט מבחוץ לא מצליחה לנטרל את זה. תמיד מקשרים את זה איכשהו. אבל הייתי רוצה, כן. איך היית רואה את עצמך בעתיד, זאת אומרת, בתור אומנית? יש חלומות ויש תכלס. שתכלס יהיה קשה לתרגם. איך היית רואה את עצמי? הייתי רוצה לראות את עצמי שאני ממשיכה לעשות מה שאני רוצה ולא נותנת לאחרים להשפיע עליי, שזה משהו מאוד חשוב. יופי, יערה, ממש תודה רבה.